This woman is saying, is calling the police saying I chase her. האישה הזאתי, עם הכלב והתוקפני, רדפה אחריי במעלה המדרגות של הבניין שלי, רדפה אחריי. אני לא נכנסתי לבניין שלך. את זאת שנכנסת לבניין שלי. את יודעת שהאשמת השווא זה מאסר? זה בצוהר האשמת שווא. למה את רודפת אחריי? למה רדפת אחריי בבית שלי? למה? אני לא רודפת אחרייך. את לא יודעת מה זה מציאות אם את חושבת שאני רודפת אחרייך. את יודעת שיש לך... תראי, לא מעניין אותי. את לא מעניינת אותי. את לא נכנסת לי לבניין יותר בחיים, אלונה. את לא מעניינת אותי ואת לא משתמשת בכלב שלך ככלי נשק. את, כן, בוא נשמע איך את מדברת. בוא נקליט כמה שאת מדברת יפה, אלונה. את מוסמכת לקבוע... כן, כן, נכון. את פסיכולוגית, אלונה, נכון? כי אני במקרה, יש לי השכלה בתחום. ואת לא מתנהגת בצורה נורמטיבית, נורמלית ואנושית. בואי, תמשיכי לקלל, אלונה. בוא נשמע את הטירוף שלך שאת מוציאה עליי. תמצאי לך מישהו אחר. אני לא הכתובת. את לא נכנסת לי לבניין, את שומעת? פעם הבאה שאת נכנסת לבניין, את במעצר. אלונה, את לא תתחילי לשחק את המשחקי הטירוף שלך. אני לא בדרמה שלך. אני לא אשמה שאת לא נורמלית. את לא רודפת אחריי, את לא נכנסת לי לבניין, וזה פעם האחרונה. ואת לא משתמשת בשם שלי, אלונה בלונה. ואת לא משתמשת בכלב כדי לתקוף אישה. את מבינה אותי? את השתמשת בכלב הזה כתקיפה. נכנסת במעלה המדרגות של הבניין שלי. תמשיכי לקרוא למשטרה. אני עכשיו קוראת למשטרה גם. את יודעת מה? אין לי מה לעשות בחיים. משעמם לך, אלונה? משעמם.